ברוכים הבאים לערוץ טוב, אנחנו משדרים באתר שלנו ובערוץ היוטיוב, מוזמנים לקבוצת הוואטסאפ השקטה שלנו, לחיצה קטנה על הקישור כאן למטה, ואתם מקבלים את התוכנית שלנו, את התכנים שלנו, סליחה, ישר לפני כולם. נמצא איתנו אבי רבינה, פרשן פוליטי, רדיו קול חי, שלום. שלום וברכה. אנחנו אחרי לילה ארוך, סוער ומתיש, האופוזיציה דיברה ודיברה, מה, הכל כדי שלא יתקיים הבוקר הדיון בוועדת חוק חוקה ומשפט? טוב, אפשר לומר שהרפורמה המשפטית, או איך שמכנים אותה, המהפכה המשפטית של יריב לוין, קצת העירה את האופוזיציה מתרדמתה. האופוזיציה שהתחילה ברגל שמאל, מפולגת, כפי שהייתה מפולגת בבחירות, לא ידע אפילו לעשות פיליבסטר אחד כמו שצריך עד עכשיו, ואולי הלילה זה קרה בפעם הראשונה, באמת דיונים ממושכים שנמשכו לאורך הלילה, דיונים מתישים על כמה הצעות חוק וגם דיונים למינוי מאי גולן כשרה וגלית דיסטל כשרת ההסברה ועוד כמה וכמה נושאים. אם זה לעכב את העניין הזה יכול להיות, אבל בסוף, בסוף, בסוף אומרים בליכוד, הרפורמה הזאת יצא לדרך מקסימום עם שינויים מינורים כאלה ואחרים, אבל המהות עליה דיבר יריב לוין תקוים במלואה. צפינו אתמול בדיון בוועדת חוק חוקה ומשפט, יושב הראש רוטמן נאלץ להוציא אנשים לאורך הדיון, והייתה גם הפתעה לא קטנה, המשנה ליועמ"שית, עורך דין גיל לימון, כמעט אפשר לומר נואם, משהו כמחצית השעה, מקריא התנגדות ארוכה מאוד לרפורמה, ואז מסתבר שערב לפני התקיימה פגישה עם השר לוין, ושם לא נאמר שום דבר. זו עוד טקטיקת הפתעות, אנחנו צפויים למין מלחמת התשה כזו? טוב, זה מדהים, את מזכירת הנאום הזה של המשנה ליועמ"שית גיל לימון, ושווה לראות את היחס של התקשורת, יותר נכון את שילוב הידיים בין התקשורת לפקידים והיועמ"שים, את רואה את אתמול במהדורות, מהדורות מרכזיות של ישראל, נותנים, כמעט לא מזכירים נאום אולי חד פעמי, ויוצא דופן של יריב לוין בוועדת חוקה, ומעבירים את הנאום של היועץ המשפטי. אותו היחס שראינו בנאומים של הנשיאה חיות ויריב לוין במסיבות העיתונאים בשבוע שעבר, ועל זה צריך לומר שחייבים לשים דגש על הנאום היוצא דופן הזה של יריב לוין, שחושף פעם אחר פעם את הרבתן של היועצים המשפטיים, אפילו על משפט אחד שאומר יריב לוין, שר המשפטים, מול הפקידים ומול היועמ"שים, פשוט הציץ, לא רואים את שר המשפטים, הוא לא נחשב, ובדיוק בנקודה הזו יריב לוין מנסה לעשות איזשהו מהפך, איזשהו שינוי, איזשהו רפורמה, שהבינו מי השליט, מי הריבון האמיתי, שנבחר על ידי הציבור, ומי בסך הכל אמור לשנות באופן כזה או אחר, לשנות חוקים ולהגן על מיעוטים. כנראה שמישהו קצת התבלבל בדרך, אבל זה נראה שיריב לוין נחוש, הוא גם אומר את זה שוב ושוב, שהוא לא מפחד, הוא לא חושש, הוא הולך להעביר את הרפורמה הזו כמות שהיא כבר בתקופה הקרובה, ואגב, בניגוד לתדרוכים כאלה ואחרים, שהולך להיות שינויים ברפורמה, והליכוד יתפשר, אני שומע מבחירים בליכוד, שגם נתניהו נותן גיבוי מלא ליריב לוין, כפי שהתחייבו אגב במערכת הבחירות, גם פה יש ניסיון לעשות דלגיטימציה, ולומר שבמהלך מערכות הבחירות, הליכוד בכלל לא דיבר על הרפורמה המשפטית, והנה, זה לא מה שבוחרי הליכוד רוצים. אז אתמול נתניהו יוצא עם סדרת רעיונות של אמיר אוחנה, שלו, של יריב לוין ובחירים נוספים בליכוד במהלך הבחירות, שמבטיחים בדיוק את מה שדיבר לוין במסיבת העיתונאים בסוגיית הרפורמה המשפטית. אנחנו שומעים קולות גם ממפלגת העבודה, אפרת רייטן אומרת, אנחנו מקימים צבא, אתה יכול לחשוב בכלל איזה כיוון זה הולך, מה הפרשר האמירה הזו של חבר, נבחר ציבור שאומר דבר כזה? טוב, זה לא רק היא, יש פה באמת אמירות שאם הן היו נשמעות, לא אם, כשהן נשמעות מהצד השני, אז המדינה רועשת וגועשת, אבל להם מותר, הנה תקחי את, את אומרת אפרת רייטן, ותקחי את מה שאמר ראש הממשלה, ראש הממשלה לשעבר אהוד ברק בפגושת העיתונות, שהוא קורא למרי אזרחי מול הרפורמה המשפטית, הכל מותר. אז בוא, אם אנחנו כבר מזכירים עוד, נזכיר גם את יאיר גולן שקורא למרי אזרחי, רביב דרוקר שמדבר על דם, וכשאנשים חושבים שזה איזשהו אנלוגיה או פואטיקה, אז הוא אומר לא, דם של ממש יישפך, אנחנו מגיעים לאמירות. האנשים לא מבינים, יש פה גם גיוס מטורף של משפיענים, מובילי דעת קהל, אולי בעיני עצמם, אבל בסוף
אנשים שיש להם כוח כזה או אחר, אנשים שיש להם ערוצים מסחריים שמשתמשים בערוצים הללו בשביל לקדם את האג'נדה נגד הממשלה ונגד הרפורמה המשפטית של יריב לוין. אנחנו הכרנו את זה, את יודעת, אנחנו חיים פה כבר כמה שנים, אנחנו יודעים שיש פה שופרות של השמאל, של התקשורת, אבל אני חושב שהשבוע הזה הוא דוגמה נהדרת. את יודעת, כולם שואלים איך הימין לא מצליח שנה שלמה לגייס 100,000 מפגינים, בקושי 5,000 מפגינים או 10,000 מפגינים, והנה השמאל מביא 80,000 מפגינים. פשוט מאוד, אם לימין היה את כל הבן כספיטי, מרביב דרוקר, עתילה שומפלבי ועוד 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 ועוד, שהיו עושים קמפיין במשך שבוע שלם בשביל להביא מפגינים, אני חושב שהימין היה יכול להביא גם 64 מנדטים, כלומר קרוב ל3 מיליון להפגנות. אבל כרגע אין להם את הגיוס הזה, כלומר עיתונאים ימניים מסתפקים בלהגיד את הגיגים העיתונאים שלהם ולא לגייס מצביעים להפגנות. אז כך נראה הפגנות השמאל, כשיש ערוצים שלמים מסחרים שאנחנו אגב משלמים עליהם, מגויסים בשביל להביא אנשים להפגנות השמאל. אני לא חושב שזה המבחן, כמה מפגינים מצליח להביא הימין וכמה מצליח להביא השמאל. כמו שאמר נתניהו, מבחן האמיתי היה בקלפי לפני כמה חודשים, לפני כמה שבועות, כן. גם לגבי הפגנה אנחנו מבינים עד עכשיו שלא ברור כמה באמת היו, אבל אתה אומר כאן אמירה לא פשוטה, אתה אומר התקשורת גייסה את ההמון להפגנה. רואים את זה, את יכולה לפתוח את התוכניות המוקלטות של ערוצים 12, 11, 13, לפתוח את ויינט, וואלה, לפתוח בזמן אמת של ההפגנה, כמה ימים לפני, זה לא פרופורציונלי, גם כשדובר על זה שיש אולי 20,000 בהפגנה, הסיקור היה מטורף לגמרי. את יודעת, לוויה של רב בינוני במגזר החרדי מצליחה להוציא כפול מהמספר הזה ומקבלת בדיוק 30 שניות במעדורה. אז אם אתם מתייחסים לאירוע לפי קהל, כל יומיים יש לך אירוע גדול במגזר החרדי או הדתי שמצליחים להביא עשרות אלפים, אבל פה גם כשלא דובר על 80,000, הסיקור היה לא בהתאם, אז נכון, אז היה 80,000, זה שווה הזכור, אבל חצי מעדורה ופריסת כתבים בכל חור ופיקוד המשטרה, ברור שזה משפיע גם על הדרג שמקבל את ההחלטות, כלומר המשטרה נזרת ומביא מכתזיות, אך לא מעיזה לעשות את מה שעזה לעשות אגב יום אחרי בהפגנה של 30 חרדים בשכונת גולה בירושלים. כלומר, אני חושב שיש פה איזשהו שילוב זרועות גם של מערכת אכיפת החוק שנאלצת להכפיף את עצמה בצורה כזו או אחרת לתקשורת, ולכן כך זה נראה, זה הכל. אני רוצה להתייחס לעניין אחר, עניין האפליה, עניין אישור קו בחינוך החרדי, ההתניות למיניהן, איפה אנחנו עומדים בסיפור הזה, ליבה, לא ליבה, תקציבים שיינתנו על פי קריטריונים או לא? טוב, זה נושא שבאמת דיברנו עליו לא מעט במערכת הבחירות, בעקבות, לא צריך להזכיר לכל המאזינים, סאגה שהייתה סביב הכנסת לימודי ליבה בצורה כזו או אחרת לחסידות בלז, ואיזשהו הסכם שהגיעו אליו עם נתניהו. נכון לעכשיו ברור שהחרדים הגיעו להסכם שבסך הכל הם דורשים שוויון, ילד חרדי לא יקבל פחות מילד חילוני, ילד הוא ילד הוא ילד, ולכן הגיעו לאיזשהו הסכם, לאיזשהו החלטה בהסכם הקואליציוני, שהשוואת תקציבי החינוך החרדי לחינוך הממלכתי, וצריך לשים פה דגש, אף פעם לא יהיה שווה, בסוף מדברים על השוואה באופן יחסי, כלומר שילד חרדי שלומד 70% לימודי ליבה יקבל באמת 70% ולא כמו שהוא מקבל היום רק את ה-20%. כנען ילד חרדי שלומד 25% ליבה יקבל את ה-25% כמו שקבע בזמנו ועדת שושני, את ה-25% באמת ולא הרבה פחות כמו שקורה היום. זה מה שדובר, אגב ממש היום יש דיון מאוד משמעותי בוועדת הכספים של הכנסת עם עשרות ראשי ערים וחבר הכנסת משה גפני על חוק נהרי, לטענת מספר ראשי ערים זה גורם להם לחיסרון, זה גורם להם לגרעון תקציבי. בוא תסביר רגע במילה, במשפט, לצופים שלנו על חוק נהרי. חוק נהרי בעצם חוקק לפני לא מעט שנים, שבעצם מוציא כספים מתוך הרשות המקומית למוסדות, מוסדות פטור או מוסדות מוכשר, מוכשר זה מוכר שאינו רשמי, רוב המוסדות החרדים הם מוגדרים כמוכשר או כפטור, והם אמורים בעצם לספק תקציב שישווה את התקציב של הילד החרדי לילד שאינו חרדי בחינוך הממלכתי. אומרים ראשי רשויות, לפעמים אפשר לומר אולי בצדק, שבסוף הם גם ככה נמצאים בגירעונות, הם לא נגד שילד חרדי יקבל תקציב כמו ילד מהחינוך הממלכתי, אבל זה אמור ליפול על המדינה, על משרד החינוך, ולא על הרשות, ועל זה בדיוק יש דיון בימים אלה, ואני חושב שזה גם לקראת שינוי ולקראת הסדרה. אתה אומר כמעט בהבנה שהיחסיות של התשלום היא רק בעניין לימודי הליבה, למה אין הכרה בעצם כוללת גם בלימודי הקודש? על ידי מי זה מתקבל בצורה כזו?
לא, זה ממש לא מתקבל, אבל את יודעת, אפילו לא מעזים לדבר על זה, שבכלל צריך איזושהי השוואה בלימודי הקודש, למרות ששר החינוך הנכנס, יואב קיש, הזכיר ממש בפתח כניסתו לתפקיד, שהוא הולך לבטל, הוא לא הזכיר, הוא ביטל את הרפורמה של שרת החינוך היוצאת שאשא ביטון, ואמר שמבחינתו יש תעדוף ללימודי תנ״ך ברמה גבוהה, אז כן, כמובן שיש רוח לא רק אצל החרדים. אבל כשהוא מדבר על זה, הוא מתייחס ללימודי התנ״ך בממלכתי ובממלכתי דתי ולא בחרדי? כן, ברור, בגלל שבחרדי אין, ברור לכולם. לא, לא על לימודי תנ״ך, אני מדברת על לימודי הקודש במגזר החרדי. למה החישוב הזה מתייחס רק ללימודי החול? תראי, בכלל לא מעיזים לדבר על החישוב הזה כרגע, כי בסוף אנחנו מדברים על גירעונות, מה שנקרא אפליה שעוד נמצאת הרבה לפני שאת מתחילה לנסות לעשות את זה של השוואות על לימודי הקודש. ולכן הדיבור כרגע על השוואת לימודי ליבה, איזה סוג של ועדת שושני לדעתי, שקבע לפני הרבה שנים, שזה המדד פחות או יותר בתקצוב שאמור לקבל ילד חרדי מול ילד חילוני. בלי קשר לזה, נכון, הזכרתי את מה שאומר השר יואב קיש, שיש עניין להגביר את לימודי התנ״ך, לימודי הקודש בקרב ילדים חילוניים, בקרב הילדים בממלכתי. אני חושב שזה רוח טובה בכלל שיש בממשלה הזו, לא רק בקרב הציבור החרדי, גם ליכוד, מסורתי, מבינים מה עיקר ומה תפל ואיפה צריך לשים את הדגש. אז בהקשר הזה, שאלה אחרונה, אני מבינה שהעברה של הסמכות לסגן השר אבי מעוז בעניין התוכניות החיצוניות, זה נכון שהיא הוקפאה אתמול בלילה? האמת, לא שמעתי שהוא הוקפאה, גם לא שמעתי מה רמת הסמכויות שאבי מעוז מקבל בתוך אותם תכנים. אני כן יודע שהוא בא להידברות, אתמול הוא נפגש עם אנשי נתיב, ואנשים שרובם לא חושבים ולא נמצאים בסקאלה בכלל של אבי מעוז. הוא בא להידברות, יש לי תחושה שבסוף יש שם בסדר, כלומר אבי מעוז, מי שמכיר אותו, איש נעים הליכות, איש של סתיחה, איש של דיבור בגובה העיניים. כל הדיסאינפורמציה בתקשורת והפנים השחורות, איך שהציגו את אבי מעוז, אני חושב שברגע שיראו וידברו ויפגשו, יבינו שהפיל לא כל כך גדול. טוב, אז בנימה אופטימית זו, נסיים הפעם, נמשיך לעקוב בעזרתך בהמשך על כל התהליכים הפוליטיים. אבי רבינה, פרשן פוליטי, רדיו קול חי, אני מודה לך על השיחה הזו, תודה רבה. תודה, שלום שלום. להתראות. ואתם מוזמנים לעשות מנוי ליוטיוב שלנו, לקבל תכנים שלא תקבלו בשום מקום אחר. להתראות.